שלום כולם, שמי בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השמיני לאפריל, ל-15 לאפריל 2017. קודם כל, אנחנו נמצאים בכמה ימים שדורשים מאיתנו הרבה טקט והרבה דיסקרטיות והרבה ענווה. השמש נמצאת במולות ליופיטר. זה זמן שאנחנו יכולים לעשות דברים גדול מדי, רחוק מדי, גבוה מדי, ויותר מדי באקסטרווגנדיות. דווקא הקטנה של הצעדים שלנו, השיקול דעת והדיסקרטיות ילכו ויביאו תוצאות הרבה יותר טובות בימים הקרובים. יום ראשון, התשיעי לחודש, יכול להיות מאוד אינטנסיבי, במיוחד בשעות הבוקר. יש טי סקוור בין הירח לבין שבתאי לבין ונוס וחירון. זה זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש תחושות כאילו העולם הוא קצת נגדנו, כאילו דברים שאנחנו רצינו לעשות לא בדיוק מסתדרים, ההרמוניה לא בדיוק שם, אנחנו נוגעים בנקודות שכבר כואבות לנו ממקודם, וכל זה גורם לנו לדכדוך, גורם לנו אולי לשביתה עצמית גבוהה יותר, וגורם לנו לקצת הרגשה שהיינו יכולים לעשות דברים יותר טוב, אולי שאנחנו לא מספיק טובים, ואולי שאנשים אחרים מסביבנו הם לא מספיק טובים, ולכן כל הדברים האלה קורים. כל מעגל האשמה הזה, גם האשמה העצמית וגם האשמה של אחרים בחיינו, להתרחק ממנו. להבין שזה זמן שדווקא מאוד חשוב שאנחנו נהיה אדיבים יותר, נחמדים יותר וחמים יותר, גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים. באותו היום, בתשיעי לחודש, מרקורי נכנס לנסיגה שתימשך עד 4 למאי. כרגיל, כשמרקורי נכנס לנסיגה, כל הלוגיקה שלנו, הניווט שלנו בחיים קצת משתנה, הכל פועל קצת אחרת, התקשורת שלנו בגלל זה והניווט שלנו בגלל זה פועלים בצורות שאנחנו לא רגילים אליהן, ולכן יש גם יותר סיכוי לבעיות ותקלות ושיבושים. קחו לכם יותר זמן לתכנן דברים, יותר זמן אם יש לוחות זמנים, נסיעות שאתם צריכים להספיק אליהם, תיקחו מרווח ברבור גדול יותר, לא לבטל דברים, לא להפסיק לחיות כשמרקורי נמצא בנסיגה, אבל כן להסתכל יותר על הפרטים הקטנים ולוודא שאנחנו עושים הכל בדיוק כפי שצריך. כל האותיות הקטנות. ב-20 לחודש מרקורי יחצה את מזל שור חזרה בנסיגתו לטלה. זה גם היום שהוא יהיה בצמידות לשמש, בקזימי, כפי שקראו העתיקים. זה יום שהוא חשוב במיוחד כדי להמשיך ולתכנן קדימה. איך היינו רוצים שהחיים שלנו ייראו מהבחינה הזאת? אלאן היינו רוצים לנווט אותם? וכמובן, כיוון שזה בשור, כל הנושאים שקשורים למשאבים ולכסף ולגוף שלנו גם כן. ב-28 באפריל הוא יהיה צמוד לאורנוס. זה זמן שאנחנו צריכים במיוחד להיזהר מכל מיני החלטות חפוזות, לא להיות נמרים, דווקא להפעיל יותר שיקול דעת בימים ההם. חוץ מזה, ב-10 לחודש יש לנו יום שיכול להיות, קודם כל ה-10 וה-11 זה ממש עלייה לשיא אנרגטי. ב-11 יש לנו ירח מלא ב-21 מעלות מאזניים, אבל כבר ב-10 הירח נצמד ליופיטר. זה זמן שמאוד טוב שדווקא נבלה, דווקא נהנה בחברה של אנשים, עם אוכל, עם שתייה, עם חברה טובה. וב-11 לחודש יש לנו ירח מלא בשמיים, שיא אנרגטי של החודש במוזניים. ותמיד הירח המלא הזה במוזניים מזכיר לי משפט משיר, מסרט שוודאי רבים מכם מכירים. The greatest thing you'll ever learn is to be loved. Is to love and be loved in return. הרבה מהירח הזה במוזניים מדבר על היכולת שלנו לתת ולקבל, על הסחר מחר שיש לנו עם אנשים אחרים בחיים שלנו, ואני לא מתכוון לזה בצורה נמוכה, אני מתכוון לזה בצורה רגשית וגבוהה. ועוד פעם, היומיים האלה הם יומיים טובים כדי באמת להוקיר וליהנות מהחיים שאנחנו נמצאים בהם. ב-15 לחודש ונוס סוף כל סוף מסיימת את נסיגתה, והיא תעמוד בצמוד לחירון, הפרצוע המרפא במרובה לשבתאי. היא הייתה שם כבר ב-24 בינואר השנה. דברים שהתחילו אז יכולים לשוב ולחזור. זה זמן שחשוב במיוחד שאנחנו נשים לב להחלטות שאנחנו עושים בתחומים הוונוסיאנים, שזה אהבה, מערכות יחסים, הכנסה וסיפוק. ושנהיה רגישים וטובים גם אל עצמנו וגם אל אחרים, שאם לא, אנחנו יכולים ליצור לעצמנו בעיות שכבר יצרנו לעצמנו בעבר. להיכנס למקומות מוכרים וכואבים, מה שנקרא, ולעשות את אותה טעות עוד הפעם. אז כדי שלא נעשה את זה, וכדי שנחווה התבגרות בזמן הזה,
מאוד חשוב לשים את תשומת הלב שלנו שם, מאוד חשוב לקלוט את הדברים הקטנים שבדרך כלל רצים לנו מתחת לרדאר בתחומים האלה, ולהחליט שאנחנו מתמירים אותם, להחליט שאנחנו משנים אותם. עד כאן להפעם, שיהיה לנו שבוע מצוין, וכמובן לייעוצים אישיים, כיתות, שיעורים פרטיים והרצאות, מוזמנים לפנות אליי, כאן בועז פיילר, להתראות.